להבדיל אלף אלפי הבדלות, הקדוש ברוך הוא לא מלווה בריבית. אמרתי להם בשיעור, בורא עולם הוא לא מלווה בריבית. מלווה בריבית, אתה לוקח ממנו הלוואה שזה אסור, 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 השם ירחם. אתה אומר לו, סליחה, אין לי אופציה להחזיר. תעשה מה שאתה רוצה, אין לי אופציה, אני מתחרט באמת מהלב. קבל עצמי מעכשיו, בכל סיטואציה בחיים לא לקחת מכם יותר הלוואה, יסלחו או לא יסלחו. לא יסלחו, אבל הקדוש ברוך הוא חנון אמר בלסלוח, מלך רחום וחנון, מודה ועוזב ירוחם. אחרי השיעור בא אליי איזה בחור, הוא אומר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך שנייה בצד? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, הוא הולך להרים את החולצה, אמרתי לו, מה? זכית לקבע עצמך ציצית? הוא אומר לי, לא, והוא מראה שתפרו לו את הבטן, ויש לו שם מוגלה, וזה אמרתי לו, וואו, אני לא יכול לראות את זה, מה קרה צדיק? למה, מה עשו לך, מה קרה לך? תפירות, זה. הוא אומר לי, הייתי חייב לאיזה בחור, סכום מסוים של כסף. ועבר עשירי לחודש, עוד חודש, עוד חודש, עוד חודש, ואיומים על החיים, וזה, ולחצים, ותסביכים, איי. אמרתי לו, אין לי כסף. הוא אמר לי, כסף, אין לך, דרכון בתוקף. יש לך? אמרתי לו, כן. ושמונה תהיה מחוץ לבית, הטיסו אותו לטורקיה. לקחו לו כליה, תפרו לו את הבטן בצורה לא כל כך טובה. מכרו את זה, עשו עליו עוד כמה ג'ובות, החזירו אותו לארץ. תראו מה זה, השם ירחם אוינה לנו, אבל הרחמים של השם אין מבריאת העולם. בן אדם שעשה חטא, שזה יותר מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אבא שלנו, הוא אוהב אותנו, האהבה הכי גדולה בעולם, האהבה שלא תלויה בעולם, האהבה שלא תלויה בדבר. אנחנו לפני שאנחנו אומרים, ואהבת את השם אלוקיך, שאני צריך לאהוב את השם, אני אומר שהשם אוהב אותי, אהבה רבה אהבתנו, אהבת עולם. אהבה רבה זה הרבה אהבה. יש מישהו אוהב מישהי, מסכים לחתוך את הורידים בשבילה, לקפוץ מהגג בשבילה אהבה רבה, אבל מחר יכול להיות תסביך. אבל אהבת עולם זה אהבה של נצח, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו גם אהבת עולם וגם אהבה רבה. אהבה שלא תלויה בדבר, שבטל לדבר בטל אהבה. אהבה של כסף, הלך הכסף אין אהבה. הקדוש ברוך הוא זה אהבה לנצח, אומר רבי שמעון בר יוחאי. אם היינו יודעים כמה השם אוהב אותנו, היינו רודפים אחרי הבורא, כמו שאנחנו רודפים אחרי החיים. ואדם בשביל לחיות יעשה הכל. ככה לדעת השם יתברך, תמיד אוהב אותי. אהבה שלא תלויה בדבר. אהבה של נצח, אהבה של דם, של אבא לילדים, שכל האהבות שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי יותר. וזה ניסיון בתקופה הזאת, צריכים כל הזמן לדעת השם אוהב אותי. נראה לי אחרת, אני מאמין, אין לי שכל, אני לא מבין, אני מאמין. אני מאמין, אני מאמין. חן ירצון ולמר אמן. אבא רוצה שלילד שלו יהיה הכי טוב בעולם, לא תמיד הוא יכול. הבן שלו בחובות ואין לו כסף, הוא כבר משכן את הבית והוא מעוקל. אבא רוצה, לא תמיד הוא יכול. מלך, במהות של מלך הוא יכול. מלך פורץ גדר, לפי התנ"ך, לפי הגמרא. מלך יכול, לא תמיד רוצה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו. אתה גם אבא וגם מלך, אתה גם רוצה וגם יכול. חטאנו לפניך. אין לנו מלך אלא אתה. רחם עלינו, בושיינו. חן ירצה ונאמר אמן.